מכובדי נשיא המדינה שמעון פרס, סגן יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יוני שטבון, ממלא מקום נשיא בית המשפט העליון, שרים, חברי כנסת, חברי ההסתדרות הציונית העולמית, משפחת הרצל וקהל נכבד, אנחנו נוהגים לומר, ובצדק, שגדולתו של הרצל בולטת כשאנחנו מתבוננים במצבם הירוד של היהודים בזמנו. זה נכון. מצבם במזרח אירופה, בגטאות, היה ירוד ובשפל. אבל באותה מידה אנחנו יכולים להגיד, ואני אומר, שגדולתו של הרצל בולטת עוד יותר לאור מצבם המופלא של היהודים בסביבתו המיידית. הרצל חי ופעל בווינה. ווינה של סוף המאה הייתה רנסנס יהודי שקשה לתאר אותו. מי שיכול להעיד על כך יותר מכל, היה גדול הסופרים שקמו לארצות הברית של אמריקה, מארק טוויין. מארק טוויין מוכר לכם משום שהוא מספרה בוודאי, אבל גם מביקורו בארץ ישראל ב-1869, אבל כמעט 20 שנה לאחר מכן, הוא בא לווינה. הוא חי שם שנתיים. הוא פגש את היהודים. בווינה ב-1850 כמעט ולא היו יהודים, והשלטון ההאבסבורגי קידם אותם, והם באו, והם עלו, והם פרחו במדע, באומנות, ברפואה, בפילוסופיה, במוזיקה, בעיתונות, בעסקים, בכלכלה. פריחה יהודית שאי אפשר לתאר אותה. פרויד, מאלר, שניצלר, שיינברג, ויטגנשטיין, שבא מבית יהודי, סטפן צווייג, וסרמן, אתם מכירים את הבדיקה הרפואית על שמו, ועוד רבים, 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 רבים. וטוויין בא לווינה והוא פוגש את כולם. הוא הכיר יהודים בארצות הברית, אבל כמה כבר היו? וכאן הוא רואה את הפריחה הזאת, את התרומה הכבירה של היהודים, לקדמת האנושות. והוא כותב מסה מופלאה על היהודים. הוא אומר, כל האימפריות, הבבלים, והכסדים, והיוונים, והרומאים, כולם נפלו, קמו בכל תרועה ונפלו, והיהודי נשאר עם ידו כפותה מאחרי גבו, הוא מנצח, הוא אחוז אחד מהאנושות, אבל איש לא יכול לו. הוא כתב את זה אחרי שהוא פגש אותם. אבל הוא כתב גם משהו אחר. הוא אמר, מה זאת האנטישמיות הזאת? באותה עת בווינה, קארל לוגר, שהיה אביו הרוחני של היטלר, היה ראש העיר של ווינה. טיפח את השנאה הזאת, חרף התרומה הזאת. הרי הוא אומר, טוויין אומר, מה הם רוצים מהיהודים? הם תורמים תרומה כל כך גדולה לאנושות. מה זו האנטישמיות הזאת? הוא לא ידע לתת לזה תשובה, אבל היהודים המצליחים האלה, הטובים האלה, הגאונים האלה, הם בכלל לא שאלו את השאלה. היה אדם אחד ששאל את השאלה, אחד בלבד,
בלבד שגם הוא היה גאון. הוא, בניגוד לעמיתיו האינטלקטואלים והיוצרים, הוא לא היה חוזה בהקיץ, הוא היה חוזה. וכל חזון וכל נבואה כזאת שלו, וכל תכתיב וכל הצעה הייתה מבוססת על ניתוח מפוקח, אפילו אכזרי של המציאות. לא התאפסות למשלת לב, אלא קריאה נכונה של המציאות. והנה, טוויין מתיידד עם הרצל. הולך איתו אפילו למחזה שהרצל כתב על חומות הגטו. במחזה הזה, הרצל אומר שגם נפילת חומות הגטו וגם ההתערות של היהודים בתוך החברה המתקדמת באירופה, לא תשכך את האנטישמיות, שתלך ותגדל, כך הוא אמר בכתבים אחרים שלו. הרצל לא האמין שהתרומה של היהודים לאנושות, שתיקון עולם, דבר שכולנו רוצים לראות, תשכך את האנטישמיות. הוא לא האמין שהדבר הזה יגן על היהודים מפני השנאה הקדומה שטופחה במשך 2500 שנים, מאז התקופה ההלניסטית, שמוכנים להאמין על היהודים הכל, כולל אנשים מגדולי האנושות, מגדולי העולם. להרצל היה פתרון אחד. כמו טוויין, הוא האמין שחזרת היהודים לארצם, מה שהוא ביטא בביקורו כאן ב-1869, שרק אם היהודים יחזרו לארץ הזאת, היא תחזור לתחייה, במספרים גדולים כמובן. אבל כאן הרצל נפרד מטוויין, שהאמין שבכל מצב, בכל תנאי, היהודי ינצח. הרצל היה יותר זהיר, הרבה יותר זהיר. הוא אמר, אין עם יכול להיוושע אלא על ידי עצמו, ושאלת היהודים יכולה להיפטר אך ורק על ידי היהודים, ועל כן דרש מן המעצמות זכות ריבונות והתיישבות שאנו יכולים להגן עליה בצבא היהודי שלנו. למה צבא? הוא הבין יפה מאוד למה צבא, ובכלל הפכו אותו למשוגע, כן? דורש צבא יהודי בסוף המאה ה-19. הוא הבין יפה מאוד שפה יהיה מאבק. הוא גם קרא למדיניות ששוללת הסתמכות רק על טוב ליבם של עמים אחרים ומדינות אחרות. לא משום שהוא היה בדלן, הוא היה רחוק מזה. הוא היה קוסמופוליטי במובן החיובי של זה, אבל הוא היה ריאליסט. חוזה המדינה ראה בחזונו את המדינה, והוא ראה קודם כל את הסכנה והדרך לייצר את הכוח הלאומי כדי להגן עלינו מפני הסכנה המתמשכת. בנאומו בפני אגודת המכבים שנשא בלונדון, הוא הדגיש הנקודה הזאת של הכוח, צבירת הכוח הפרטי. אל תפתחו בעזרת זרים, אל תפתחו גם בנדיבות או בזה שתתרקחנה האבנים. כי הנדיבים נותנים לכל היותר נדבות, המשפילות את האדם, והאבנים אינן מתרקחות לעולם. עם הרוצה להתקומם, אמר, מחויב לזקוף הכל על חשבון עצמו. להיות עצמאים בחומר, ברוח וגם בכוח. זה לא היה חלום. זו הייתה הראייה, הפרוגנוזה הריאליסטית ביותר, המפוקחת ביותר שניתן היה לעשות באותה עת. עכשיו, כמה מדינת היהודים? לפי חזונו של הרצל, היא אכן גיבשה את הגניוס היהודי, כפי שהיה בזמנו של הרצל. מאז הוקם פרס נובל לשלום באותה תקופה, והיהודים המשיכו לתרום לאנושות. למעלה מ-20% מפרסי הנובל, כאילו היינו
כמיליארד יהודים בעולם, ולא 14 מיליון. ובמדינת ישראל, מדינת ישראל יש לה יותר פרסי נובל מכל מדינה אחרת ביחס לאוכלוסייה. התרומה לאנושות נמשכת. אבל ההבחנה היסודית שתיקון עולם לא מגן עליך, זה פשוט לא מגן עליך. משום שהאמונות נגדנו נמשכות. יש סקר שמבצע ה-BBC. מי המדינה שיש לה את האפקט החיובי ביותר לאנושות? והמדינה שיש לה את האפקט השלילי ביותר לאנושות. ישראל הוכנסה ב-2006, 2007, 2008, 2009, עד היום. אינני איש בשורות. אמנם היה שיפור קל בשתיים מהשנים האחרונות, של ארבע השנים האחרונות, אבל ברציפות אנחנו נמצאים שם, בתחתית הרשימה, יחד עם איראן. זה לא משנה מה אנחנו עושים. זה לא משנה מה אנחנו תורמים. אין זה משנה. כי לא עוסקים בעובדות. ההשחרה של מדינת ישראל, התיאור אותנו כדוחי שלום, כרודפי מלחמה, כמדינה חשוכה, שואפת כיבוש, ולא המדינה הנאורה שנאבקת כפי ששום דמוקרטיה אחרת בעולם, כפי ששום מדינה אחרת בעולם אינה נאבקת בשאיפות השמדה מסביבנו, ובדרך הנאורה ביותר שניתן לתאר, כל האשמות נגדנו. מוגזמות, מופרזות, מופרכות, אבל הן עדיין תופסות, ראו, ואין זה משנה. אין זה משנה שהיינו בשיא התהליך המדיני, בשיא תהליך השלום, זה אותו הדבר בדיוק. את השלום אנחנו רוצים כי אנחנו רוצים לחיות בשלום. ונכון, איננו רוצים מדינה דו-לאומית. אבל אל ישלה את עצמו איש מאיתנו, וגם לא אישה, שאם נעשה הסכם עם הפלסטינים, ההסכם הזה יחסל את ההשמצות הפרועות נגד מדינת היהודים. כי מה שהיה נחלת היהודים קודם לכן, במשך דורות על דורות, היום זו נחלת מדינת היהודים. השלום רצוי בפני עצמו. השלום מושתת על ביטחון. הוא איננו מושתת על רצון טוב ועל לגיטימציה כפי שחושבים, הוא מושתת קודם כל על יכולתנו להגן על עצמנו בלי ביטחון, בלי הצבא שהרצל קרא להקימו, לא נוכל להגן על השלום, לא נוכל להגן על עצמנו אם השלום ייפרם. תנאי יסודי לקיום ולקיומו של שלום, להשגתו ולשימורו, זה הביטחון. אני חושב שאת המסקנה הזאת מבינים רוב אזרחי ישראל. אני חושב ש... ואני מאמין ש... הרצל הבין אותה היטב. ואנחנו נשאר נאמנים להשקפתו, להקים פה מדינה, מדינת מופת, מדינת קדמה, מדינה שמחוברת לשורשי ארצנו, ארץ ישראל, אבל מדינה מעל הכל, שיכולה לתת ליהודים מה שעבד להם בדורות הגולות, היכולת להגן על עצמם בכוחות עצמם נגד כל איום. יהי זכרו של הרצל ברוך.